כדי להבין עד כמה הרמה של חז"ל הייתה נמוכה, אני אתן דוגמה על איך הם מיישבים שאלה שהם בעצמם שואלים סתירה בין הנבואה של ירמיהו לבין מה שקרה בפועל, שזה ההפך ממה שניבא ירמיהו. עכשיו שימו לב, במסכת מועד קטן, אתם רואים יש מסכת מועד קטן, דף כ"ח עמוד ב', yes? שואלים את השאלה הבאה. מצד אחד כתוב בירמיהו שבשלום תמות. ירמיהו אומר לצדקיהו המלך, אל תדאג, בשלום תמות. ומצד שני, איך הוא מת? כתוב, ואת עיני צדקיהו עיוור. עכשיו, כדי לחדד את השאלה, כדי שתבינו, אני אקריא לכם ממש מירמיהו עצמו, כי זה יותר מדויק. בספר בירמיהו, פרק ל"ד, פסוק ה', כתוב, כה אמר אדוני עליך, עליך על צדקיהו, לא תמות בחרב, בשלום תמות, והוי אדון יספדו לך. הכל נפלא. זה בפרק ל"ד. וירמיהו בעצמו, בנביא ירמיהו, בפרק נ"ב, פסוק י"א, מספר מה קרה בפועל לצדקיהו. ואת עיני צדקיהו עיוור, עיוור אותו, ואת עיני צדקיהו עיוור, ויעשרהו בנחושתיים, ויביאהו מלך בבל בבלה, ויתנהו בית הפקודות עד יום מותו. והוא מת שם בבבל. לא ספדו אותו, מת עיוור, לא בשלום, הוא לא מת בשלום. אז את הסתירה הזאת שואלים בעצם במסכת מועד קטן, דף כ"ח עמוד ב'. עכשיו השאלה היא שאלה יפה, אבל מה התשובה? התשובה היא כמו של אדם מאמין בכיתה ג', בכלל לא ברצינות. שימו לב מה הם אומרים. אמר רבי יוחנן, מה הכוונה שהנביא התנבא שצדקיהו ימות בשלום? שמת נבוכדנצר בימיו. זה שנבוכדנצר מלך בבל מת לפני צדקיהו, זאת הכוונה של הנביא ירמיהו שאמר שניבא לצדקיהו שהוא ימות בשלום. שימו לב, אבל הוא כותב לו שתמות בשלום ואתה תמות כמו אבותיך המלכים ויספדו לך. אבל מה הכוונה בשלום? שימו לב, איך חז"ל, פשוט לא יאומן, הם בכלל לא מתייחסים לכתוב. מה זה בשלום שנבוכדנצר מת לפניך? וזה שעברו אותך ובסוף לא ספדו לך ולא נקבעת קבורת מלכים, חז"ל פשוט מתעלמים מזה, פשוט מתעלמים. פשוט לא יאומן. בעצם חז"ל באים ואומרים, אי אפשר לבדוק נביא. אי אפשר לבדוק נביא אם הוא שקרן או לא שקרן, אם הוא ניבא אמת או לא ניבא אמת, אם הוא נביא שקר או לא נביא שקר. כי כל דבר אפשר לתרץ. הוא יבוא ויגיד לך, תקשיב, ימותו ילדיך במשרפות. בסוף הילדים חיו. אז מה הכוונה, מתו ילדיך במשרפות? הכוונה שילכו, יראו אחרים במשרפות. מה הבעיה לתרץ? כל דבר, כל שטות. כל שטות אפשר להסביר, וכל נביא שקר אפשר להסביר למה הוא לא שיקר, לפי המתודה, לפי השיטה הרדודה והחסרת אחריות מחשבתית להסביר את הכתובים. תראו, הסוגיה הזאת מופיעה בספר שחיברתי חז"ל בראי אחר. יש שם 273 סוגיות שמייצגות בעצם. וזה המון, זה מסה. 273 זה מסה גדולה, והן בעצם מייצגות. תמיד אומרים לי, למה אתה מביא רק את הדברים המוזרים? אני לא מביא את הדברים המוזרים. זה מייצג. וזה גם, לא רק שזה מייצג, אלא זה גם מלמד על צורת חשיבה, על דפוס מחשבתי. וזה מה שחשוב פה בעניין הזה. להבין את הדפוס המחשבתי הרדוד היא ברמה נמוכה, ללא שיטתיות, ללא עומק. ללא פילוסופיה, אלא סתם, שואלים שאלות ועונים תשובות, יאללה. ומלבד זאת אני סבור שצריך לחסל את חמאס.